בעזרת השם נמשיך תורה שהתחלנו בשבוע שעבר, תורה י"ט בליקוטי מוהר"ן בחלק ראשון, ורבנו אומר עכשיו בקטע עכשיו שנקרא, רבנו אומר דברים שזה כמעט כמו קודים, זה בקיצור רבנו אומר פה הרבה הרבה תורות והרבה יסודות מאוד עמוקים. אנחנו נקרא קצת את דברי רבנו ואחר כך נתחיל לפרש את זה וקצת לפתוח את כל הנושא הזה, וכיוון איך שבדרך שרבנו כתב את זה ואמר את זה, קשה מאוד להבין מה עומק קבלתו של רבנו בדברים. אבל על פי הליקוטי הלכות ועוד ספרים, אז קצת נפתח את זה. רבנו אומר שהוא מתחיל בנקודה גודל המעלה של לשון הקודש שבה אנחנו מדברים. לשון הקודש הכוונה למעשה הלשון שלנו שאנחנו מדברים. חז"ל אומרים, שבוע שעבר דיברנו קצת על הנושא הזה, חז"ל אומרים הרי בתורה שהתורה היא אמת, ובתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם על ידי דיבור, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע בשמיים מפריד בין מים למים ויהי רקיע. אז התורה אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. אז החז"ל שואלים באיזה שפה הוא דיבר, אנגלית, צרפתית, יוונית, ספרדית, באיזה שפה הוא דיבר. ודאי שהוא דיבר בלשון הקודש, בלשון שלנו, ובגלל שכל העולם נברא למעשה כפשוטו בלשון שלנו, ויאמר אלוקים יהי אור, אז הוא אמר כמו שאנחנו אומרים יהי אור, אז ונהיה אור. אז לכן יש קדושה מאוד גדולה בלשון, בלשון הקודש, ויש חוכמה מאוד עמוקה בלשון הקודש, מה שאין בשום שפה שבעולם. שבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על זה, שבכל מילה, בכל אות, למשל הגימטריה, יש כזה דבר, אז המספר, הערך החשבוני של האות, אחר כך יש ערך חשבוני של כל המילה, אחר כך יש את המילוי של האות, למשל את ה... כל אות אנחנו יכולים לכתוב אותה במילוי, יוד. אז בדרך כלל שאנחנו כותבים יוד, אנחנו מסמנים את היוד הקטנה, אבל אפשר לקרוא ליוד בעצם כמו שאנחנו אומרים יוד, למעשה זה יוד וו דלת. אז רק להבין מה זה היוד וו דלת, אפשר ללמוד את זה בערך 10 שנים, למה היוד היא יוד וו דלת. לאחר מכן צורת היוד, למה היוד קטנה? וכמה עוקצים יש בה, ומה הצורה שלה. כל זה אין סוף חוכמות ואין סוף תורות יש בדבר הזה. זה מה שרבנו אומר, וכל זה למה? מכיוון שזה הדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, את כל העולמות, את כל הבריאה הוא ברא את זה בלשון הקודש, לכן כל סודות העולמות והבריאה, לכן כל סודות הבריאה למעשה נמצאים בלשון הקודש. אז זה דבר ראשון שרבנו אומר שיש בלשון הקודש, זה חוכמה עצומה ומופלאה מאוד שיש בתוך לשון הקודש. כמו שאמרנו, זה במילים, באותיות, בגימטריה, במילוי, ואין סוף תורות יש בדבר הזה. השבוע הייתי כתוב גד גדוד יגודנו. המילה גדוד זה בעצם, שימו לב, זה גד וו דלת. אומר רבנו הרי קדוש, מה זה וו דלת? שהוספנו לגד ואמרנו מגד גדוד. רק על זה להבין את זה, כמעט כל הסודות של תיקון העולם עומדים על הדבר הזה. וכל זה למה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בלשון הקודש, לכן יש אין סוף חוכמה באותיות, במילים, באותיות של לשון הקודש. בהמשך רבנו אומר, אבל באמת לא רק זה, אלא יש גם עוד דבר, יש גם קדושה. חוץ מזה שיש חוכמה, יש גם קדושה בלשון הקודש. בכלליות, אנחנו נראה את זה יותר בעומק הדבר, אבל בכלליות מה שרבנו אומר, שיש קדושה בלשון הקודש, הכוונה. עצם העובדה שאדם מדבר בלשון הקודש, ונשמר לדבר נכון, ואנחנו נראה את זה בהמשך, מה זה השמירה שצריך לשמור על לשון הקודש, כמובן שדבר ראשון זה לא לדבר לשון הרע וכן הלאה, אבל נראה את זה יותר בפרטות, שאדם שומר את לשון הקודש, אז אומר רבנו, האותיות עצמם, שאדם מדבר, שהאותיות עצמם מירות באדם אור מאוד מאוד גדול של קדושה. עצם הדיבור בלשון הקודש, זה עצמו מאיר אור גדול מאוד של קדושה. אז זה למעשה מה שרבנו אומר, גודל יקר ערך של לשון הקודש, ובו נברא העולם, כמו שחז"ל אומרים.
זה למעשה ההקדמה, מה שעכשיו אמרנו זה ההקדמה לקטע שרבנו עכשיו פותח ומדבר. ורבנו אומר, ועל ידי לשון הקודש, עכשיו אנחנו קוראים קטע שהוא מאוד לא מובן, כפי שרבנו אמר את זה, כי זה כמו שאמרנו, זה נאמר מאוד בקיצור, אבל אנחנו בעזרת השם לאט לאט נפתח את זה. ועל ידי לשון הקודש רוממנו מכל הלשונות, וכל הלשונות של העמים נופלים על ידי לשון הקודש. היינו, הרע שיש לשון של האומה, האחיזה בו נתבטל ונופל על ידי לשון הקודש, ואין להם שליטה על ישראל. וזה בחינת לשון נופל על לשון. והרע כולל שבכל הלשונות, בכל השבעים לשונות, הם כלולים במדורה ענקית, שזה תבערת המדורה, היא תאוות ניאוף. וכל השבעים לשונות משוקעים וכלולים בו. וזה נופל ונתבטל ואין לו שליטה על ידי לשון הקודש. וזה בחינת המדורה של השבעים שמשות וכוכבים הנזכר בזוהר הקדוש, היינו הרע הכולל. וזה בחינת חשמל, חיות אש ממעללות, חיות אש בחינת חווה, בחינת לשון הקודש, שעל ידה, על ידה מתמלל ומשתבר אש המדורה של שבעים הכוכבים, וזה בחינת מעל מחשמל. ועל זה נאמר, כל מקום שאתה מוצא גדר של ערווה, אתה מוצא קדושה. וזה שפירש רש"י, אל כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, מכאן שנאסר להם עריות, ורוח הקודש אומרת כן. ועל ידי לשון הקודש נאסר ונתקשר התאוות הניאוף, היינו המדורה של השבעים כוכבים, ואין לו שליטה על ישראל על ידי לשון הקודש. בהמשך רבנו אומר, וזה בחינת יוסף, שיוסף זכה לתקן, זכה לתיקון הברית בשלמות, ולכן נאמר על יוסף, רחל אמנו אמרה על יוסף, שהוא נולד, אסף אלוקים את חרפתי. דהיינו שהחרפה והבושה מתבטלת על ידי בחינת יוסף, שזה בחינת תיקון הברית. אבל אם אין שלמות בלשון הקודש, הנחש והוא הרע הכולל, אזי הוא הולך ושולט על לשון הקודש, בחינת נחש שולטנתה על בשרה. היינו חווה. ועץ הדעת טוב ורע הוא בחינת חשמל ובחינת התרגום. וכאשר, אמן אומר, וכשמעלה את הטוב מהתרגום, על ידי זה נתעוררים ונתגלים הכוח של האותיות של לשון הקודש שיש בכל דבר שבעולם. אמרנו בקיצור, קראנו את הקטע שרבנו אומר פה, וכמו שאמרנו, הדברים מאוד מאוד סתומים, מאוד לא מובנים. רבנו אומר, יש מה שאנחנו יכולים להוציא מתוך דברי רבנו. רבנו מדבר שיש את התאווה הידועה, תאוות ניאוף זה התאווה הידועה. וכתוב בזוהר הקדוש שזה אש של 70, זה מדורה של 70 כוכבים, 70 שמשות. עשינו פעם את החשבון, אמרנו, כל שמש זה 50 מיליון מעלות צלסיוס, אז מדורה של 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. זה התאווה. התאווה משתוללת בעולם ב-3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. מי יכול לעמוד בכזה אש? אז זה באמת שאלה גדולה, איך אפשר לעמוד בזה, בניסיון הזה. והבן אומר, והתאווה, זה הרע, זה הנחש, מנסה להיאחז בלשון הקודש. ואם אנחנו זוכים על ידי לשון הקודש, אנחנו מבטלים את הרע של הנחש, של התאווה הידועה. זה באופן כללי מה שרבנו אומר. אבל כדי להיכנס קצת לעומק הדבר, אנחנו צריכים קצת להעמיק בדבר, כי רבנו, שהוא אמר את דבריו, הוא אמר מתוך הרבה הרבה חוכמות וידיעות קודמות, ואז הוא אמר לנו זה בקיצור נמרץ. כי פה רבנו אומר, יש את התאווה הידועה, וזה מדורה, זה אש מתלקחת, זה אש. ויש חשמל ויש לשון הקודש. מה רבנו מתכוון בדברים האלה? יש בזוהר הקדוש בפרשת ויקהל, ויותר בפירוט ועריכות בספר שנקרא עץ חיים של רבנו האר"י הקדוש, שם הוא מסביר למעשה את כל היסודות של הדברים האלה, שעל פי דבריו אפשר להתחיל להיכנס לעומק דברי רבנו פה. רבנו האר"י שם מסביר בעצם מהי מציאות האדם בעולם הזה, מבחינה רוחנית, בכלל להתבונן בעומק הדבר, איך אנחנו בנויים בעצם בעולם הזה. אומר רבנו האר"י הקדוש, איך האדם בנוי? האדם בנוי כך, יש בתוכו, כמו שאנחנו רואים בגוף האדם, בחלק הגשמי של האדם, יש אורך, יש ראש, חזה, רגליים, יש גם עובי, יש את העצמות, בתוך העצמות יש, זה נקרא מוח העצמות, על זה מלבישים הבשר, גידים, ועל זה האור. זאת אומרת, אנחנו שימו לב, וכל זה זה בעצם לאובי האדם. אז האדם מורכב מאובי ומאורך. מסביר שם רבנו האר"י הקדוש את כל האובי של האדם,
לא רק מבחינה גשמית, אלא גם מבחינה רוחנית ונפשית. פירוש הדבר שיש בתוכנו עובי, ויש סביבנו עוד דברים שהעין שלנו לא רואה אותם, אבל הם קיימים סביבנו. ומאוד חשוב לדעת את הדברים האלה, כי בעצם זה פותח לנו דעת והבנה איך, מה לעשות ואיך להתנהג בחיים שלנו, אחרת אנחנו לא יודעים. שם בספר עץ חיים מסביר רבנו אריה הקדוש, שבעצם הפנימיות הרוחנית של האדם, זה נקרא הנשמה של האדם. זה בעצם, זה החלק אלוקה שהקדוש ברוך הוא נתן בכל אחד מאיתנו. כל יהודי יש, זה נקרא נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זה החלק הרוחני שבתוכנו, זה הנשמה. בכללות, בשם כללי נקרא לזה הנשמה, זה האור האלוקי שבתוכנו. האור האלוקי שבתוכנו לא שייך לו שום מציאות של רע. זה חלק אלוקה ממעל. אי אפשר שיתלבש או ייגע רע בחלק האלוקי שבתוך האדם. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שבעולם הזה יהיה לנו בחירה, יהיה לנו עבודה, יהיה לנו ניסיונות בין הטוב ובין הרע. לכן כשהנשמה מגיעה לעולם, לפני שהיא מתלבשת בגוף, היא מקבלת עוד לבוש. לבוש שנקרא נפש בהמית. והנפש הבהמית בעצם מלבישה על הנשמה האלוקית. כשיש, אז למעשה יש לנו כבר שתי שכבות. יש נשמה אלוקית בפנים, יש נפש בהמית, שמקיפה אותה. מצד הנפש הבהמית, אני בסוף השיעור אני אשמח לענות לכל שאלות, כי אני אסביר, הנושא הזה אפשר, זה צומת שיש לו בערך 359 שבילים שאפשר לפנות בהם, הוא מאוד עמוק, הוא מאוד רחב, מאוד מאוד יש להעריך בזה, אנחנו חייבים להתמקד בנתיב אחד בדבר, אי אפשר להסתעף על זה יותר מדי, כל פעם זה עוד היבט ועוד היבט, זה דברים מאוד עמוקים. אז למעשה כך, החלק הראשון שיש באדם זה קודם כל, יש באדם את הנשמה האלוקית, לפני שהנשמה נכנסת בגוף היא מקבלת נפש בהמית. ובאמת בין הנפש הבהמית לנשמה האלוקית יש ניגוד מאוד גדול. מדוע? כי הנשמה האלוקית רוצה את האמת, רוצה את הקדוש ברוך הוא, רוצה טוב, רוצה לעשות חסדים, לעזור לשני, לעשות מצוות, ללמוד תורה, להתקרב לשם. הבעיה שהנפש הבהמית בדיוק רוצה הפוך. אם רוצים לדעת מה זה הנפש הבהמית, מספיק לחקור מה זה הנשמה האלוקית, על כל רצון של הנשמה האלוקית לשים מינוס. זה ממש דבר והיפוכו. לכן כל כך קשה לנו בעולם הזה, לכן יש לנו מלחמה כל כך קשה בעולם הזה. וכל זה מתלבש בתוך הגוף. אומר רבנו ארי, שם כותב, סביב האדם יש ארבע שכבות רוחניות שמקיפות אותנו. והשכבות האלה הן נקראות קליפות. הקליפה שקרובה אלינו נקראת קליפת נוגה. מאחורי הקליפת נוגה יש שלוש קליפות טמאות. זה כל הכוחות היצר הרע ששורים סביב האדם. סביב קליפת נוגה יש קליפה שנקראת אש מתלקחת, סביבה יש ערפל, וסביב הערפל יש אש צער, רוח שערה. זאת אומרת שבעצם האדם שהולך בעולם הזה, זה לא, הוא לא הולך לבד. זה צריך לדעת, זה כתוב גם בגמרא, במסכת ברכות. הגמרא אומרת, אילו הייתה ניתנת לעין רשות לראות, האדם לא היה כל כך מסתדר בעולם הזה. וכולם היו לוקחים פה תרופות הרגעה מיידיות. הגמרא מספרת, איך אפשר, יש דרך איך לראות את כל מה שקורה סביבנו. הגמרא במסכת ברכות אומרת, לקחת שיליה של חתול שחורה, בת חתול שחורה, אבל יש שם כמה דורות של חתולים שחורים, לוקחים את השיליה שלה, עושים מזה איזה אפר, שורפים את זה, שמים את זה על העיניים, והעיניים נפתחות, מתחילים לראות. אחר כך, אף אחד לא רוצה לראות. אף אחד לא רוצה, לא רק אתה, אף אחד לא רוצה לראות. הגמרא מספרת על אחד החכמים, רב ביבי בר אבאיה, שעשה את זה, אחר כך היו צריכים לרפות אותו. זה לא פשוט. על כל פנים, אז יש סביבנו, אז כמו שאמרנו כך, יש את הנשמה האלוקית, את הנפש הבהמית, את הגוף, סביב זה יש קליפת נוגה, סביב קליפת נוגה יש אש מתלקחת, סביב האש מתלקחת ענן גדול, סביב הענן גדול רוח שערה. כל זה מקיף אותנו. עכשיו, הכוחות האלה, מה שאמרנו, זה בעצם כוחות שכל הזמן רוצים להכשיל אותנו, להחטיא אותנו, להפיל אותנו. איך האדם יכול לזכות לעמוד, אם יש כאלה דברים סביבו, מה אנחנו יכולים לעשות כנגד כל זה? אומר רבנו ארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא, ודאי עושה את הכל כדי לשמור עלינו, עוזר לנו כדי לשמר עלינו. סביב האדם עצמו יש למעשה לבוש רוחני, לא רואים את זה בעין, והלבוש הזה נקרא חשמל.
זה לא החשמל, כמובן, החשמל שאנחנו מכירים מהמדע, מהטכנולוגיה, אלא זה אור רוחני שנקרא אור החשמל, והוא מקיף את האדם. ככל שאדם יותר זוכה לעסוק בתורה, במצוות, במעשים טובים, במידות טובות, כך יותר נבנה סביבו אור החשמל. כאשר יש לאדם בנייה שלמה של אור החשמל, למעשה כל מה שנמצא סביב לא יכול להתקרב אליו. הם מפחדים מאור החשמל. זה מאיר, אור החשמל זה מאיר אור כזה, שבעצם הם בורחים מאור החשמל. כל הקליפות, כל כוחות היצר הרע מפחדים מאור החשמל. לכן, כמה שאדם זוכה יותר לבנות סביבו את החומה, זה כמו חומה, זה הגנה על האדם, אף אחד לא יכול להתקרב אליו. לכן מה הכוחות היצר הרע מנסים לעשות, לפתות אותנו? תוותרו על כוחות החשמל שנמצאים סביבנו. זה העבודה של היצר הרע, מנסה להרחיק מאיתנו, לבטל מעלינו את כוחות החשמל. אבל כל מצווה, כל דבר טוב שאדם עושה, בונה את אור החשמל. אם חלילה אדם עושה עבירות, זה מסלק את אור החשמל ממנו. אבל צריך לדעת, אור החשמל זה ממש השמירה על האדם. פה בתורה רבנו, בהמשך, הוא מסביר באיזה אופנים אנחנו בונים את אור החשמל. אז למעשה, עכשיו אנחנו מסתכלים לפי הקבלה, לפי החסידות, לפי ההסתכלות העמוקה, מה זה האדם בעצם? או מה זה האדם ובאיזה מציאות האדם נמצא? האדם עצמו זה הנשמה האלוקית. על זה יש נפש בהמית וגוף, ואמרנו אור החשמל מקיף אותו, מקיף את כל זה הקליפת נוגה, וסביב קליפת נוגה שלוש הקליפות הטמאות זה נקרא. אש מתלקחת, ענן גדול, רוח שרה. איפה בעצם העבודה שלנו בעולם הזה? איפה מתגלית ומתבטאת העבודה בעולם הזה? אומר רבנו האור הקדוש, עיקר העבודה שלנו זה לברר ולתקן את קליפת נוגה. ונסביר מה הכוונה. בשלוש קליפות החיצוניות, שמה זה הכל רע. שמה זה למעשה, זה לפגוע אחד בשני, גנבות וכן הלאה. העבירות החמורות של התורה נמצאים בשלוש הקליפות שמרחוק, שמסביב. בקליפת נוגה זה נקרא טוב ורע מעורבבים ביחד. זה כל הבחינות שמעורבבים טוב ורע ביחד, ולמעשה אנחנו, כל אדם, חייב לעסוק בקליפה הזאת. אין ברירה, אין מציאות לחיות בעולם הזה בלי לעסוק בדבר הזה, אבל בדבר הזה יש טוב ובדבר הזה יש רע. ככל שאנחנו זוכים לעסוק בקליפת נוגה יותר בטוב, למעשה זה כמעט כל הבנייה והעבודה של האדם זה לעסוק בחלק הטוב שיש בקליפת נוגה. ניתן דוגמה הלכה למעשה שהדברים לא יישארו מופשטים מדי. לדוגמה, ניקח את הנושא שנקרא אכילה. אכילה זה קליפת נוגה. מה הכוונה? יש טוב באכילה. אדם אוכל, אוכל כשר, מברך, אוכל במתינות, ביישוב הדעת, מתכוון על ידי אכילה שלו, שיהיה לו כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה למעשה? הוא מבטל רע שיש בקליפת נוגה, והוא בונה סביבו ומוסיף את זה אל הנשמה שלו, ואל החשמל, הוא מוסיף בעצם חלקים טובים מקליפת נוגה. האדם נבנה בזה, כל פעם שאדם, למשל, אוכל אוכל כשר, מברך ואוכל במתינות, הוא למעשה מחזק את כל המציאות סביבו. אבל אנחנו כולנו יודעים, באכילה גם יכול להיות הצד ההפוך ביותר. יש קודם כל מאכלים שמסורים על פי התורה. זה החלק הרע שבקליפת נוגה של האכילה. וכמובן, יש גם דרכים איך לאכול, ומה לשתות, וכן הלאה, כולנו יודעים, אפשר להפוך. השולחנו של אדם יכול להיות אור גדול מאוד, אור השכינה יכול לרדת בשולחנו של אדם, מצד שני, הסטרחה גם יכולה להיות בשולחנו של אדם. זה דוגמה איך אנחנו משתמשים למעשה בדברים שבעולם הזה, שיש בהם טוב ורע מעורבבים ביחד, וכל עבודתנו זה למעשה לברר את הטוב שיש בתוך הדבר הזה. דוגמה נוספת, אחד בקליפת נוגה, זה הדיבור של האדם. מצד אחד, אנחנו רואים, הדיבור של האדם יכול להיות דבר מאוד מאוד גבוה. ככה רבנו התחיל את כל התורה הזאת, בגודל מעלת לשון הקודש. ככל שאנחנו מדברים יותר דיבורים של אמונה, של תורה, של קדושה, אנחנו נזהרים ומשתדלים מאוד להתרחק מדיבורים של לשון הרע, הוצאת שם רע, שקר, קנאה, שנאה, מתרחקים מהדיבורים האלה, קידשנו מאוד מאוד את הדיבור. אז זה החלק הטוב שיש בדיבור. לעומת זה, ברגע שאנחנו
חלילה, מדברים דיבורים שאינם ראויים, על ידי זה אנחנו למעשה מגבירים עלינו את החלק הרע של קליפת נוגה. פירוש הדבר שלמעשה קליפת נוגה זה הממוצע בין הנשמה של האדם לבין כל הכוחות הרעים שנמצאים מסביב. אם אנחנו מקדשים את קליפת נוגה, פירוש הדבר משתמשים בה לצד הטוב, אנחנו בונים סביבנו חומה. החומה הזאת זה נקרא אור החשמל, כל הכוחות של היצר הרע מבחוץ לא יכולים להתקרב אלינו. אבל לעומת זאת, אם האדם משתמש בקליפת נוגה לא לצד הקדושה, מה הוא עושה? נפרץ אור החשמל, הרע מתחיל להידבק באדם. אדם מדבר לשון הרע, הרע מתחיל להידבק בו, וכן הלאה. אז אמרנו דוגמה, אכילה ושתייה ודיבור. דוגמה נוספת, ממון. הממון זה גם כן עניין מאוד גדול של קליפת נוגה. מצד אחד, הממון יכול להיות, אפשר לעשות בממון מצוות מאוד גדולות. אדם שזוכה לתת צדקה, דרך אגב, שאלו אותי לפני כמה זמן אם מותר לחסוך. אז זה לא מותר לחסוך. אדם חייב לחסוך. כל מי שיש לו קצת כסף, הוא חייב לחסוך. יש בנק שחייבים, יש שם פקאמים, יש שם תוכניות ארוכות טווח. כמה שאדם נותן צדקה, הוא חוסך. אדם לעולם הבא לא יכול לבוא עם כסף של זה, עם השטרות שפה. הוא יכול לשלוח צ'קים לבנק למעלה. כל כסף שאדם נותן לצדקה, זה נשלח לבנק למעלה. זה החסכונות האמיתיים. זה נקרא להשתמש בממון לצד הטוב. אדם עושה מצוות עם הממון שלו. סוכות, קונה ארבעת המינים, קונה כרטיס לאומן לראש השנה, נותן צדקה. כל זה למעשה, הוא מקדש את כל עולם הממון שלו. על ידי זה אדם מקדש את כל עולם הממון שלו. לעומת זאת, אם אדם לוקח את הממון לכל מיני שטויות והבלים, וגם לצערנו הרב יש כזאת בחינה שיש אנשים שממש מקפידים לא לתת צדקה. זה מסירות נפש אצלהם לא לתת צדקה. יש כאלה שחושבים שזה עבירה לתת צדקה. זה אם הם נותנים מעשרות וכן הלאה. מה הם עושים למעשה? הם מגבירים את חלק הרע שבממון סביבם. זה עוד דוגמה לדבר שנמצא בקליפת נוגה. כמובן התאווה הידועה, מצד אחד קדושה והבית היהודי והולדת עם ישראל, מצד שני לא צריך להרחיב כמה קלקול יכול להיות בדבר הזה. אז אנחנו נשים לב שסביבנו יש דברים שמצד אחד אם משתמשים בהם נכון, אם אנחנו משתמשים בהם נכון, אנחנו בונים סביבנו למעשה את החומה שנקראת החשמל. אז היצר הרע, שזה השלוש קליפות הרחוקות, לא יכולות להתקרב אלינו. לכן האדם כבר יהיה במקום אחר לגמרי. אבל לעומת זאת, אם האדם בעצם בכל קליפת נוגה, בכל הדברים המותרים, משתמש בזה חלילה לצד הקלקול, ממון, גזלות, דיבור, לשון הרע, התאווה הידועה, אז הוא מסתכל כל הזמן ורוצה דברים מבחוץ וכן הלאה, אז למעשה אכילה ושתייה, זה לא בקדושה, לא בטהרה, אז האדם פורץ את החומות סביבו, וכל השלוש קליפות הרחוקות יכולות להתקרב אליו. ומה זה השלוש קליפות הרחוקות שיכולות להתקרב אליו? ואמרנו, אש מתלקחת, ענן גדול ורוח שרה. אש מתלקחת, כשנפרץ החומה, החשמל, האש מתחילה להבעיר את האדם. פתאום האדם לא יודע מה קרה לו. הוא בוער בתאוות משוגעות, הוא לא מבין מה קרה לו. פתאום כל הטמפרטורה של הנשמה שלו עולה. ונזכור שבסקאלה של הטמפרטורה זה יכול להגיע ל-3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. זה יכול לשרוף את האדם לגמרי, האדם יאבד את הדעת לגמרי. וזה הוא לא יכול לשלוט על עצמו. ומשם, כשבאה האש מתלקחת, אחרי זה ענן גדול. מה זה ענן גדול? ענן גדול זה כבר השכל מסתלק. זה ערפל בתוך המחשבה, בתוך השכל של האדם. אדם כבר לא יודע איפה האמת, מה אני צריך לעשות, לא מוצא את עצמו, לא יודע כבר מה לעשות עם החיים שלו. זה נקרא ענן גדול, זה עננים בתוך המוח. עננים בתוך המוח, האדם כבר מתבלבל. והכי קיצוני, הכי רחוק, זה נקרא רוח שערה, כל החיים של האדם הופכים להיות רוח שערה אחת גדולה. הוא כבר לא יודע איפה ימין, איפה שמאל, כל היום יש לו שערות. מה זאת אומרת שערות? 8 הוא רוצה לנסוע לתאילנד, 8:15 הוא רוצה לנסוע למנהטן, ב-8:30 הוא כבר, זה כל הזמן הוא מתבלבל, כל הזמן יש לו רוחות שערה שמקיפים אותו. כל זה למעשה, זה כל כוחות היצר הרע שמשגעות את האדם. וצריך לדעת, הוא לא אוהב אותנו, הוא רוצה אותנו להיות מאושפזים באברבנל, במחלקה סגורה. יש רבנו אומר, אם אדם לא יודע לשמור על עצמו, צריך להבין, היצר הרע אוהב את הבן אדם מאושפז.
הוא רוצה בתרופות, הוא רק רוצה לעשות אותנו שוגעים, הוא לא עכשיו נותן לנו. רק מה, הוא מפתה אותנו. וכל הפיתוי זה למעשה בקליפת נוגה, בקליפת נוגה, בכל הדברים המותרים שאנחנו חייבים להתעסק איתם. כי אדם לא יכול להיות בעולם הזה ולא לאכול. אדם לא יכול להיות בעולם הזה ולא להתעסק עם ממון. האדם נמצא בעולם הזה חייב לדבר. כל הדברים האלה, יש בהם טוב ורע, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו משתמשים בהם לצד הטוב. ככל שמשתמשים בהם לצד הטוב, בונים חומה. כרגע שאנחנו פורצים את החומה הזאת, משתמשים בזה לצד הרע, החומה נפרצת. וכל הרוחות שערה מתחילות להיכנס לתוך האדם. למעשה, אנחנו עכשיו נמצאים בשלושת השבועות, בין י' ז' בתמוז לתשעה באב. נזכור, מה היה בי' ז' בתמוז? מה עשו הרומאים בי' ז' בתמוז? אספסיאנוס. הם פרצו את חומות ירושלים למעשה. נפרצו חומות ירושלים, אספסיאנוס, טיטוס, פרצו את חומות ירושלים. ברגע שהם פרצו את חומות ירושלים, לקח שלושה שבועות עד שהם הגיעו לבית המקדש. מה זה בית המקדש? שריפת בית המקדש, זה החומות של ירושלים, זה אור החשמל של סביבנו. כי מה שקורה בכלל, זה קורה גם בפרט. כל מה שקורה בכלל עם ישראל, זה קורה גם בפרט. בחורבן בית המקדש, האבונות גרמו, שוב פעם, למה? קליפת נוגה לא השתמשו בה בצורה נכונה בזמן סוף בית המקדש השני. במאה השנים האחרונות של בית המקדש השני, זה התחיל תרבות יוון, תרבות רומי, מתחילים להסתכל החוצה, כל זה זה פגם בקליפת נוגה, פגם בקליפת נוגה, נהרסה קליפת נוגה, היא נכללה ברע ולא נכללה בטוב, החומות של ירושלים לא היה להם כוח להגן על עם ישראל. כי כל מה שקורה בגשמיות הוא הכל תולדה למעשה של מצויות רוחניות. אז ברגע שהתחילו להתקרב לתרבות הרומאית, תרבות היוונית, לחיצוניות, ואז הם מיד נחלשו, אור החשמל סביב האדם, סביב עם ישראל נחלש, הם פרצו את חומות ירושלים. זה לא פשוט, אי אפשר היה לפרוץ את חומות ירושלים. חומות ירושלים זה לא, על פי הטבע אי אפשר לפרוץ אותם. צריך להחליש שנחלש אור החשמל, אז הם פורצים אותו. אז ואחר כך שלושה שבועות נלחמו בתוך ירושלים, עד שהגיעו לבית המקדש ושרפו את בית המקדש. מה זה שריפת בית המקדש? אומר רבנו ארי ששריפת בית המקדש זה כנגד שהנשמה האלוקית באדם מתחילה להסתלק. נשאר משהו, אבל היא מסתלקת. ואז האדם מאבד את הכל, או כמעט הכל. אז כל הבחינה הזאת, זה מה שרבנו אומר, שיש סביבנו אש מתלקחת, זה התאוות, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מקדשים את קליפת נוגה, משתמשים בה לצד הטוב, ועל ידי זה בעצם אנחנו זוכים לבנייה, אנחנו זוכים לחומה ולהגנה. נראה עכשיו קצת כל דבר ודבר בפני עצמו. ראינו שסביב קליפת נוגה יש אש מתלקחת. ומכיוון שהאדם בנוי, אמרנו, דיברנו קודם שהוא בנוי באובי, אבל האדם בנוי גם באורך, יש קומה שלמה באורך. הקומה שלמה באורך, כל השלוש בחינות, כל הדברים שדיברנו, זה גם נמצא באורך. לדוגמה, יש קליפת נוגה, יש כנגד המחשבה קליפת נוגה. יש כנגד הדיבור קליפת נוגה, וכנגד הקדושה. קדושת הברית יש קליפת נוגה. פירוש הדבר, שבשלושת הקומות האלה, בשלושת הבחינות האלה, שזה מחשבה, דיבור ומעשה, אנחנו צריכים לקדש את זה. אם אנחנו, לקדש את זה במחשבה, זה להשתדל מאוד במחשבה, לחשוב מחשבות טובות על עם ישראל. רש בבית, מה שרבנו אומר, לדון לקו זכות, להסתכל, לחפש בכל אחד ואחד את הנקודה הטובה שלו. מדוע אנחנו אומרים את הנקודה הזאת? כי היצר הרע רוצה להכניס בתוך המחשבה שלנו כל הזמן הקפדות. הוא כל הזמן מכניס בנו הקפדות על מישהו. זה לא משנה. לפני כמה זמן מישהו סיפר לי שיש 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ. אז אמר לי, תגיד, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כל כך הרבה אנשים? אמרתי לו, אני אגיד לך למה. כי כל היהודי יש לו ניסיון של הקפדה. לפעמים כל הסביבה הקרובה של היהודי, כולם בסדר. אשתו בסדר, הילדים שלו בסדר, ההורים שלו בסדר, הדודים שלו בסדר, בעבודה בסדר. עכשיו, גם נתניהו בסדר, שזה די נדיר, אבל אפילו נתניהו בסדר. אז הקדוש ברוך הוא ברא 7 מיליארד אנשים שתמיד יהיה על מי להקפיד. תמיד נמצא מישהו להקפיד עליו. מה זה המישהו הזה? זה היצר הרע שבמחשבה שרוצה להכניס בנו כל פעם מחשבות של הקפדה וטענות כנגד בני אדם. זה נקרא קליפת נוגה שבמחשבה. מה זה הטוב? מה הטוב שבדבר הזה? כי קליפת נוגה זה טוב ורע. הקפדה זה הרע שבמחשבה.
הטוב שבמחשבה זה שאנחנו מסתכלים עליו בקו זכות. מלמדים קו זכות ודנים לקו זכות, זה נקרא הטוב שבמחשבה. זה בירור אחד במחשבה. בירור נוסף במחשבה זה הגאווה. כי האדם, היצר הרע, החלק הרע שבקליפת נוגה, כל מה מכניס בנו מחשבות של גאווה. לדוגמה, מה זה מחשבה של גאווה? למרות שאני יודע שפה בחולון אין כזה דבר. אז אני מדבר על מה שקיים באזורים אחרים של הארץ. קליפת נוגה, בחולון תקנו לגמרי את הגאווה, אין שום גאווה בחולון. כל תושב חולון נקי לגמרי מהגאווה. אז היצר הרע בא מכניס באדם מחשבות. עכשיו, לפי מה שאדם נמצא. איפה שאדם נמצא, שם הוא מכניס לו מחשבות של גאווה. אם הוא לומד תורה, אז הוא אומר, אשרי כל חולון והסביבה שאני נמצא בתוכה. אם הוא אחד שיש לו לב להתפלל, הוא אומר, אני מגן על כל הדור. וכן הלאה, כך זה, כל אחד. צריך לדעת, לא משנה איפה אדם נמצא, היצר הרע יודע להכניס בו מחשבות של גאווה. יש לו את החוכמה, את החוכמה הזאת. מה כנגד זה? כנגד זה, שאדם תמיד יזכור ויודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שיש לו. כנגד הגאווה, כנגד המחשבות של הגאווה, אם אדם מצליח, אדרבה, אין עניין לא להצליח. יש לנו עניין להצליח בחיים. אבל על כל הצלחה, על כל הצלחה, הרב דסר כותב בספר מכתב אליהו, כל הדבר שאדם מצליח, מיד בא יצרה להגיד לאדם, תראה, אין כמוך ולא היה כבר כמה דורות אחד כמוך. כנגד זה, מה צריך לעשות מיד? איך מתקנים את זה? טוב להודות לשם, לזמר לשמך העליון. השם, תודה שהצלחתי. אני הצלחתי, קטן נתת לי כוח להצליח. אני הבנתי את הלימוד, קטן נתת לי. הייתי, עשיתי בעסקים והצלחתי, קטן נתת לי כוח. אבל כל הזמן להודות לקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא התיקון, התיקון של קליפת נוגה שבמחשבה. זה כנגד התיקון של קליפת נוגה שבמחשבה. כנגד קליפת נוגה שאחרי המחשבה זה הדיבור. מתחת למחשבה זה הדיבור, וכמובן שפה זה עבודה מאוד מאוד גדולה. כי ברוך השם, עם ישראל זה עם שאוהב לדבר, אנחנו אוהבים לדבר, וזה לא רע, זה יכול להיות טוב, רק מה, לדעת מה לדבר ואיך לדבר. מה הכוונה? לקדש את הדיבור. לקדש את הדיבור זה אחד הדברים הכי הכי חשובים, הכי גדולים, זה מותר לאדם, לא מותר, לא רק שמותר, לפעמים גם חייב האדם לדבר מענייני העולם הזה. אדם עובד, יש לו עסק, או לא משנה, או בכל עבודה, או בכל מיני תחומים של החיים, לפעמים האדם חייב לדבר מענייני העולם הזה, זה מציאות. מה להקפיד מאוד? להקפיד מאוד, דבר ראשון, הכי מקלקל את הדיבור, זה לשון הרע והוצאת שם רע. זה הדבר האחי, לכן היצר הרע מנסה להכניס כל הזמן, שימו לב, כמה שהוא מנסה להכניס בעם ישראל את העניין של לשון הרע והוצאת שם רע. יש לו טכניקות שלמות, איך הוא מאיר בתוכנו. והרע שבקליפת נוגה, איך הוא מפתה אותנו? תמיד הוא מפתה אותנו על ידי תענוג, הוא נותן לנו איזה תענוג. ויש אנשים שמרגישים מעין עולם הבא, רק לדבר לשון הרע על מישהו. זה ממש, כאילו, רק יש על מי לדבר, איזה לחתוך מישהו לגזרים, שתי וערב, אז רק הם הוצאים עכשיו אובייקט ומישהו מוכן לדבר איתם על זה, הם מרגישים כאילו הכניסו אותם לגן עדן. זה בדבר הזה. אבל כל זה צריך לדעת, זה הרע שבקליפת נוגה של הדיבור. זה מאוד מקלקל את האדם. הדבר השני זה העניין של שקר. לדבר, להימנע מדברים של שקר. דבר נוסף בתיקון של הדיבור זה, לשים לב, לא לדבר סתם דברים מיותרים שאין בהם שום טעם. יש אנשים, רבי נתן כותב, יש אנשים שהדיבור שלהם זה כמו צפצוף של עופות. סתם הם מתחילים לדבר על משהו, יש להם איזה תאווה לדבר, והם מדברים, והם מדברים, והם מדברים. תחשוב רגע, לא, אם אדם שומע, אחרי זה הוא חושב, רגע, מה הבן אדם אמר? הוא לא אמר שום דבר, כלום. הוא היה יכול להגיד במשפט אחד מה שהוא דיבר שעה שלמה, בלי הפסקה. הוא חוזר על זה, והוא אומר, זה מזווית הזאת, אף אחד לא מתעניין, אבל הוא, לא אכפת לו. הוא מדבר, יש לו תענוג בדיבור. לשים לב, אחד מהדברים, לקדש את הדיבור, זה לשים לב שהדברים יהיו עם טעם, לא סתם איזה, לרוץ, רק למצוא איזה מישהו ולהתחיל לזה, לדבר ולדבר. לשים לב שהדיבור יהיה דיבור עם דעת. הרבנו אומר, יש פסוק, ראש דברך אמת, אז שם הרבנו דורש את זה, שהדיבור יהיה מחובר עם הראש, ראש דברך. מה זאת אומרת הדיבור מחובר עם הראש? תחשוב על מה שאתה מדבר. יש אנשים שבכלל לא חושבים, מדברים. אז זה, כל זה זה בחינה של קלקול בדיבור. כנגד זה, אדם שקודם כל משתדל מאוד להתרחק מלשון הרע, הוצאת שם רע, מדיבורים של כעסים, דיבורים של הקפדות,
ועד רבה, הוא מנסה יותר ויותר לחבר את הדיבור שלו עם דיבורים של אמונה, דיבורים של תורה, דיבורים של קדושה. על ידי זה, האדם מאוד, זה תיקון מאוד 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 גדול בקליפת נוגה. זה מברר מאוד את הטוב מהרע שבקליפת נוגה. כי אחד הכוחות הכי גדולים של האדם, זה כמו שכתוב, ויפח באפיו, נשמת רוח חיים, בבריאת אדם הראשון, אז כתוב בתרגום, בתרגום אונקלוס, מה זה ויפח באפיו נשמת רוח חיים? אונקלוס מתרגם, אונקלוס מתרגם, רוח ממללה. שימו לב, הדיבור זה לא דבר פשוט, זה כוח ובריאה אלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, לכן אנחנו רואים, אצל החיות אין כזה דבר, וגם הלשונות, עכשיו זה קשור למה שרבנו אמר בלשון הקודש, גם שגויים מדברים זה מאוד רחוק מהדיבור של עם ישראל, זה עולמות רחוקים מאוד, אז הקדושה של הדיבור, לקדש את הדיבור, זה על ידי של להתבונן בחלק הטוב של הדיבור, אנחנו עוד בזה בונים מאוד את הרוח, את החשמל שסביבנו, את ההגנה שסביבנו. וכמובן, איפשהו מאוד מאוד מנסה להיכנס, לפרוץ את כל הגדרות, ולצרנו הרב הוא מצליח בזה, שזה התאווה הידועה, שזה החלק היותר נמוך, אבל שם יש פריצה מאוד מאוד גדולה של היצר הרע, שמנסה לפרוץ את כל החשמל סביבנו. כי ברגע שהוא פורץ איזשהו מקום בחומה, בעצם כל החומה נסדקת. היצר הרע עובד באופק הזה, הוא פרץ במחשבה, מחשבות של הקפדה, מיד גם הדיבור, מיד גם זה יורד לחלקים היותר נמוכים של החשמל, של אור החשמל סביבנו. אבל עצם העובדה שאנחנו יודעים את זה, זה כבר דבר גדול. אף על פי שוודאי, כל אחד מאיתנו יש לו אין סוף מלחמות בשלושת הבחינות האלה של החומה, בניית החומה סביבנו, אם זה בתאווה הידועה, אם זה לקדש את הדיבור, אם זה לקדש את המחשבה, שהמחשבות יהיו מחשבות טובות, ודאי שלכל אחד מאיתנו יש מלחמה עצומה. יש מלחמה עצומה, היום למעשה היצר הרע ירד לעולם בכוחות מתוגברים, הוא תגבר את כל כוחותיו, זה מאיפה אנחנו יודעים את זה, זה ידיעה מודיעינית, הודיעו לנו בידיעה מודיעינית, שהוא היום יצים את כל כוחותיו, אבל באמת אפשר לראות שכל הידיעה המודיעית הזאת היום זה נמצא במכשיר קטן של 10x5 סנטימטר. בכל המדיה, כל המדיה זה למעשה שידורים, זה משדרים לנו לפרוץ את החומות. אם זה במחשבה, אם זה בדיבור, אם זה במעשה וכן הלאה. הכוחות שהוא נלחם, רבנו קורא לזה פה, רוח שטות. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? מה אנחנו יכולים לעשות כנגד כאלה כוחות שנלחמים איתנו, וכל אחד מאיתנו יודע איזה כוחות נלחמים איתנו? אומר רבנו, על ידי גודל, ידיעת גודל יקרת ערך והכוח של לשון הקודש. זה דבר נפלא. רבנו אומר, לשון הקודש יכולה לנצח את כל הבחינות האלה. מה הכוונה? אומר רבנו, שזה סוד החשמל, אמרנו שיש חומה סביבנו שנקראת חשמל, והם רוצים, הקליפת נוגה, בכל הבחינות רוצה לפרוץ את החשמל, את החומה הזאת. מה אנחנו יכולים לעשות? אמרנו דבר אחד, זה להישמר מהשלוש בחינות הלא טובות, אבל מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו רואים, זה מלחמה עצומה, זה ניסיונות מאוד גדולים, איך אנחנו יכולים להגביר את אור החשמל, את כוח הקדושה שבתוכנו? אומר רבנו, על ידי בחשמל נרמז סדר שלם על, של עבודה אצלנו. החשמל בנוי למעשה משתי אותיות, חש ומל. חש זה שותק, לשון חרש זה חש. מל זה ממלל, זה מדבר. למעשה במילה חשמל יש דבר והיפוכו, שתיקה ודיבור. אומר רבנו, אם אנחנו משתמשים נכון עם השתיקה ועם הדיבור, על ידי זה אנחנו בונים, ועל ידי זה אנחנו בונים סביבנו את אור החשמל, ומנצלים מאוד מאוד את כוח הקדושה שיש בלשון שלנו. מה הכוונה הלכה למעשה? יש, אמרנו, במילה חשמל יש חש ויש מל, יש שתיקה ויש דיבור. המל בלשון הקודש, זה הדיבור, זה מה שאנחנו מדברים. כשמתגבר עלינו היצר הרע, כשאנחנו יכולים לדבר דיבורים תורה, דיבורים של אמונה, כל דיבור שאנחנו מדברים בתורה ואמונה בונה חומות סביבנו. כאשר היצר הרע נלחם ומתגבר כנגדנו כל אחד במקומו,
לדבר עם השם. הדיבורים עם השם זה דיבורים מאוד מאוד גבוהים. רבנו אומר, מכיוון שהעולם נברא בלשון הקודש, כשאנחנו מדברים דיבורים של תורה או תפילה עם הקדוש ברוך הוא, או דיבורים של תורה שאנחנו לומדים תורה, אז הוא אומר, אנחנו מעוררים את הכוח של בריאת העולם. יהודי בתפילה, יהודי בלימוד התורה, ממש פועל כמו שהקדוש ברוך הוא פעל בבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח הזה. צדיקים גדולים היו אומרים דיבור, והדיבור הזה היה מתקיים. פתאום היו רואים איך שהדבר מתקיים. כי היה להם את הכוח של כוח של הדיבור של מעשה, של מעשה בראשית. על ידי, ככל שאנחנו זוכים להתחזק בתורה ובפרט, בתפילה, בדיבור עם השם, אדם מתגבר עליו עכשיו היצר הרע. עכשיו באיזושהי בחינה, הוא רוצה, פתאום יש לו יצרה מאוד גדול לדבר לשון הרע על מישהו, להקפיד על מישהו, לאכול בצורה לא של קדושה, או התאווה הידועה מתגברת על האדם, מיד לא להתבלבל, לקחת את הכלי העצום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, מיד לדבר עם הקדוש ברוך הוא, דיבורים. וככל שהדיבור יוצא יותר מן הלב, ככל שהדיבור של האדם היהודי יותר יוצא מן הלב, על ידי זה בעצם אנחנו דוחים את כל הקליפות. מדוע? כי כל הכוחות של היצר הרע שנראים לנו מאוד מאוד עוצמתיים, הם באמת חזקים, אבל צריך לדעת, הדיבור שלנו הוא פי אינסוף יותר חזק. ואנחנו עדיין לא רואים את זה, אבל אם אדם יהיה עקשן, וילך חזק כל הזמן עם הדיבור, שזה הדיבור של לשון הקודש, וכל מה נדבר כנגד היצר הרע, הדיבור שלנו יש לו יותר כוח מכל כוחות הסתרה אחרה. אם אדם ילך, היצר הרע מטריד אותו עכשיו באיזשהו דבר, יש לו תאוות ממון. יש, זה, אני יודע שפה בסביבה זה לא מצוי, אבל יש מקומות שעדיין לא תקנו את התאוות ממון. אדם עכשיו לוקח את התאוות ממון, והוא מדבר עם השם על הנקודה של תאוות ממון. השם, תציל אותי, תעזור לי לא ליפול בתאוות ממון, לא ליפול בתאווה הידועה. אם אדם יהיה חזק בדיבור, צריך לדעת, מה זה כל מילה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא? הוא כאילו שולח טילים לסית רעך, הוא מחריב את הסית רעך. רק מה? לא רואים את זה בעיניים שלנו. זה הבלבול, בשביל הניסיון ובשביל הבחירה, כי אם היינו רואים מה דיבור עושה, אם היינו רואים מה דיבור עושה, מה היינו עושים? 24 שעות ביממה, רק מדברים עם השם. רבע שעה היינו שמים את הראש, ככה רק לפקח את המוחין, מיד קמים וממשיכים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן, בשביל הבחירה לא רואים את זה. אבל צריך לדעת, הלשון הקודש, זה הלשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אומר רבנו, זה כתוב בספרים הקדושים, אנחנו, ככל שאנחנו מתחברים יותר ויותר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו מעוררים בדיבור שלנו את כוח של מעשה בראשית. עד כדי כך שהיו צדיקים, אמרו, והיה אור, היה אור. היו יכולים לברוא כפשוטו, בפשטות, בלי שום מאמץ, היו בורים בדיבור שלהם מצויות שלמות. יש סיפור בספר של חיי החזון איש, אני מסופר שם הסיפור, יום אחד לפני כניסת שבת, הגיע איזה יהודי, יהודי מאוד תמים, ואמר לחזון איש, אמר לחזון איש, כבוד הרב, הברז באמבטיה התקלקל, יוצאים מים בלי הפסקה. אז החזון איש שאל אותו, מה אתה, עכשיו עוד 10 דקות, רבע שעה נכנס שבת, מה אתה רוצה? מה, אני אינסטלטור? כאילו, מה אתה בא עכשיו לרב עם בעיה בזה, בברז? אז החזון איש אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? אז הוא אמר לה, תגזור שיפסיקו המים לנזול. אז החזון איש אמר, יהיה רצון שיפסיקו לנזול. הוא חזר הביתה, לא נזלו המים. הוא חזר אליו במוצאי שבת, אמר לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים מים באמבטיה. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? תגזור, שמנזלו. אחרי זה שמה, יהיה רצון שנזלו. חזר הביתה, נזלו המים. אז הרבה אומרים, מספרים תמיד, שהאמונה הפשוטה של היהודי הזה, בכוח של החזון איש, באמת חיברה. היה פה עושה שתי דברים, את הקדושה של החזון איש, ואת האמונה הפשוטה בדברי החזון איש. אבל הכוח של האדם היהודי, של צדיקים גדולים, זה באמת כך. אז אנחנו עוד לא צדיקים גדולים, אבל אנחנו מדברים, מאוד מחזקים בתוכנו את הדיבור של לשון הקודש, על ידי זה צריך לדעת. כוח הדיבור של לשון הקודש הרבה יותר חזק מכל הקליפות. מהאש מתלקחת, ענן גדול, רוח שערה. רק מה? אם היינו רואים מיד את הכוח ואת הפעולה של הדיבור שלנו, לא היה שום עבודה בעולם הזה. כי כל היום רק היינו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה. לכן הוא לא מראה לנו בעצם מה אנחנו פועלים. אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו בעצם הופכים עולמות בדיבור שלנו. זה כל העולמות, הכל, יהודי פשוט הופך את כל העולמות. היה אחד, כך כינו אותו, סקן ראשי הישיבות, בדור הקודם, קראו לו רבי סר זלמן מלצר. היה לו ישיבה גדולה בירושלים, עץ חיים. אז
אז פעם אחד המלצר שאל שאלה, הוא אמר, המדע כל כך התקדם. הוא אומר, דבר אחד, המדע מאוד מועד, בתקופתו זה היה עוד יותר מהיום. אז הוא אמר, דבר אחד, הוא אומר, אני לא מבין, המדע של תחזית מזג האוויר כל הזמן טועה. מי שזוכר, המבוגרים זוכרים, לפני 20 שנה הייתה בדיחה כזאת. אמרו לך שיהיה לך שרב, תצא עם מטריה. אמרו לך שיהיה גשמים, תצא עם חולצה קצרה. היה כמעט, היה כל כך הרבה בלבול דעת בהודעות שלהם, גם היום זה כך, אבל פעם זה היה עוד יותר חריף הדבר הזה. שאל הרב מלצר, הרב מלצר שאל, למה יש כזה זה? למה יש כזה אי ידיעה ובלבול בכל המדע הזה של תחזית מזג האוויר? אז הוא אמר, הוא הקשה את הקושייה והוא תירץ אותה. הוא אמר, 12:30 בצהריים, אבא בא לקח את הילד שלו, בן 6 מהחדר. הולכים ביחד הביתה. פתאום מתחיל לרדת גשם. הילד לא רוצה להתרטב. הרבא אמר לו, ילד, תינוקות של בית רבה, אני מתפללים, הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. הילד בשיא התמימות, הוא לא יודע הרבה, הוא יורד עליו גשם, הוא לא רוצה שירד גשם, הוא מרים את העיניים, הוא אומר, אבא, תעזור שיפסיק לרדת גשם. מיד מפסיק לרדת גשם. אמר הרב מלצר, איך הם יכולים לדייק? מה, הם יודעים איזה תפילות הולכים הילדים להתפלל? אדם הולך בדרך, או הם יודעים מה הולך להתפלל? אי אפשר לדייק בדברים האלה. הדברים האלה כל כך תלויים בתפילות של עם ישראל, הן כל כך עוצמתיות. לכן, הגמרא מספרת ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, זה היה המדרגה הרוחנית הכי גבוהה שהייתה בעולם, בבריאה. מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו. יש 7 מדרגות, זה נקרא 7 המדרגות של עליית השכינה, ובזמן ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, אז כל הבריאה הייתה במדרגה השישית. מדרגה אחת פחות מגאולה. אז בעת רצון הגדולה הזאת, מה מתפלל שלמה המלך? מה הדבר ששלמה המלך מבקש בבית המקדש? יהי רצון שלא ייכנסו לפניך תפילת עוברי דרכים. מה הפשט? מה הכוונה? שלמה המלך אומר לקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה דרגה אחת לפני הגאולה, מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? אנשים שהולכים בדרכים, אל תתקבל את התפילות שלהם. למה לא? מה שלמה המלך פתאום נהיה דואג שתפילת עוברי דרכים לא תיכנס? אומר שלמה המלך, תמיד יהיה בדרך אנשים, זה לא כמו היום עם חוניות, אז הם היו הולכים חמורים, גמלים, סוסים, הולכים בדרך, וזה גם היה לוקח ימים, תמיד היו אנשים בדרך. יתחיל לרדת גשם, אדם שנמצא בחוץ, מה יבקש? שיפסיק הגשם. אמר שלמה המלך, אני מבקש ממך, אל תקבל את התפילות האלה. למה? כי אף פעם לא ירדו גשמים בארץ ישראל. תמיד יהיה מישהו שיבקש שלא ירד גשם. ותפילה של יהודי, בפרט שהיא באה ממקום של צער, מתקבלת. מתקבלת התפילה של האדם היהודי. לכן שלמה המלך, הדבר הראשון שהוא ביקש בבניין בית המקדש הראשון, לא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. מכל זה אנחנו רואים, מה שרבנו אומר, את הכוח של לשון הקודש, של התפילה של האדם, ובאמת אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לדעת, כל הזמן להתחזק בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, בין אם אנחנו רואים, בין אם אנחנו לא רואים, זה הופך את כל העולמות. צריך לדעת, זה הופך. לפעמים, הקדוש ברוך הוא כל כך שמח מאיזה יהודי, יהודי, יש יהודי, נמצא במצוקה כלשהי, אז הוא מתפלל כל כך מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את התפילות האלה, מה הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא עושה? כל הזמן משאיר אותו במצוקה הזאת. כל איזה יומיים חוזר עליו המצוקה. לפעמים איזה, פתאום הוא מפיל עליו עניות, או איזה תאווה, או איזה שיגעון, או איזה ניסיון, או איזה קושי. והיהודי בא ומתפלל כל כך מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא תאב לתפילותם של ישראל. מה הוא עושה? הוא משאיר אותו כל הזמן. למה? אומר לו, אני כל כך אוהב את התפילות שלך, אז כל יומיים הוא מחדש עליו את התיקון הזה. אז אנחנו צריכים לדעת, באמת, כמו שרבנו אומר, בעולם הזה אדם לא יודע בכלל מה זה נקרא עלייה, מה זה ירידה, מה זה הצלחה, מה זה כישלון. כל מה שאנחנו צריכים לדעת זה את הכוח שיש ללשון הקודש, ככל שאדם יותר מדבר עם הקדוש ברוך הוא בונה סביבו את החשמל. והחשמל זה הבגדים, זה החומה סביב האדם, עד שהאדם יכול לבטל את כל הקליפות סביבו. אדם, יש מציאות, יש צדיקים שביטלו את כל הקליפות סביבם, עד שהקליפות כבר לא היו יכולים להתקרב אליהם בשום צד ואופן. אחד הצדיקים שפעל את הפעולה הזאת זה רבי מאיר. רבי מאיר בעל הנס, הוא פעל את הפעולה מהקדושה שלו, הוא ביטל כבר את כל הכוחות סביבו.
המדרש, מדרש רבה, כותב, הוא היה סופר סתם, הוא היה כותב ספרי תורה, רבי מאיר. אחד ה... היה מתפרנס מלכתוב ספרי תורה. אומר המדרש, ובספרו של רבי מאיר, כוונה בספר התורה של רבי מאיר, היה כתוב, ויעש להם כותנות אור. אחרי חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך עשה לאדם וחווה, כותנות אור, הכוונה את האור הגשמי, אור בעין, את האור הגשמי. כי מה היה בגן עדן? לפני זה, לפני החטא, מה היה? וזה, היה להם אור, היה להם בחינה של כותנות אור? כן, היה להם כותנות אור, אבל באלף, לא בעין. זאת אומרת, היה גוף, היה אור, אבל זה היה, הכל היה רוחני, לכן הגוף היה נקרא כותנות אור באלף ולא בעין. והיה אסלם כותנות אור בעין, שכתוב על אדם וחווה, שהיה גירוש מגן עדן, ירדו מעולם רוחני, לעולם הגשמי שלנו, אז התלבשנו בגוף גשמי. כל מה שיש לנו פה זה מצד הגזרה, כל הגוף זה מצד הגזרה. בגן עדן היה להם גוף רוחני. אז אומר המדרש, מדרש רבה, פרשת בראשית, ובספרו של רבי מאיר כתוב, והיה אסלם כותנות אור, באלף ולא בעין. בספר תורה שלנו כתוב בעין, בספר תורה של רבי מאיר כתוב באלף. כולם שואלים את השאלה, איך זה יכול להיות? הרי ידוע, ספר תורה שמשנים אות אחת, הספר תורה פסול. איך רבי מאיר כתב בספר התורה שלו, ויעש להם כותנות אור באלף. אבל רבי מאיר, גם שמו מגלה לנו את הדבר הזה, מאיר, מלשון אור. הרבי מאיר היה במדרגה כזאת רוחנית גבוהה, שהוא תיקן את כל בחינת החשמל סביבו, ואז הוא בנה את זה באופן כזה שכבר היצרה הסתלק לגמרי, והוא חזר להיות למעשה במדרגת אדם הראשון שלפני החטא. לכן רבי מאיר השיג שהמציאות של האדם זה כותנות האור באלף ולא בעין. אז בסדר, אז אם הסתקת את ההשגה הזו, מותר לך לכתוב בספר תורה שלך הפוך מהספר תורה שלנו? אומר רבי יששכר, כן. אם אדם באמת נמצא במדרגה של כותנות אור באלף, ובאמת הוא אוחז במדרגה הזאת, לא שהוא יודע שיש כזאת מדרגה, הוא באמת אוחז במדרגה הזאת, אז הוא יכול לכתוב בספר תורה שלו כותנות אור באלף, ולא בעין. זה מה שהם רבי מאיר. אז זה מה שרבנו אומר פה, אז כל זה המלחמה של לשון הקודש, אז אומר רבנו שהכוח של לשון הקודש, הכוח של הדיבורים בתורה ותפילה, יכולים, לא יכולים, הם בונים את כל העולמות. וכל מה צריך להתעורר על זה, ולדעת, כל מה שהרבה פעמים אנחנו רואים צרות סביבנו, אם זה בכלל, אם זה בפרט, נועד רק לעורר אותנו יותר ויותר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כי אנחנו הופכים את כל העולמות על ידי זה. ואומר רבנו, ואז ככל שאדם זוכה לקדש את לשון הקודש, הוא לקדש את עצמו, הוא בונה את הבחינה של החשמל, אומר רבנו, ועל ידי זה נאמר, השכינה, זה רחל אומרת, ואסף אלוקים את חרפתי. מה הכוונה אסף אלוקים את חרפתי? אז אומר רבנו שכל הבושות וכל הביזיונות שיש לאדם בחייו, הכל בא מצד שאור החשמל והחומה סביבו נפגעה. אז אם אדם מרגיש שמבזים אותו, אדם מרגיש חלישות הדעת, פוגעים בו ומעליבים אותו, לא מתייחסים אליו לפי כבודו, כל זה נקרא הבושה והחרפה, רבנו קורא לזה הבושה והחרפה, כל זה בא בגלל שהחומה סביבנו לא בנויה. ורחל ראתה שבהולדת יוסף, כשנולד יוסף, היא ראתה איך כל הקדושה נולדה, כי יוסף הוליד את כל הקדושה בעולם, לכן הוא צדיק, הוא בחינת צדיק יסוד עולם, יוסף, אז היא אמרה, רחל, ואסף אלוקים את חרפתי, עכשיו על ידי קדושת יוסף מתבטל את כל החרפה והבושה מעם ישראל. בזה נדע, נבין, שברגע שאנחנו מרגישים שמבזים אותנו, מביישים אותנו, פוגעים בנו, פוגעים בכבוד שלנו, זה בא בגלל פגם החומה, פגם אור החשמל סביבנו. זה מגלה. אם אדם שותק לביזיונות ומקבל את זה באהבה, אותו מקום שנפגם, אותו מקום נבנה באותו רגע. כי עצם העובדה שאדם שותק, וזה הבחינה שאמרנו קודם, שהתיקון זה על ידי החשמל. יש חש ויש מל. יש תיקון על ידי הדיבור, שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אבל אומר רבנו, יש תיקון על ידי השתיקה. זה החש, זה החרישי, השקט, שזה בחינת החש. מה זה? שאדם שותק לכל הביזיונות שמבזים אותו. ברגע שהאדם שותק על הביזיונות שמבזים אותו, לא נכנס עכשיו למלחמות, להקפדות וכן הלאה. אדם שותק, מה הוא עושה בעצם בשתיקה?
בונה סביבו את, את החומה של החשמל. זאת אומרת, החומה של החשמל נבנית או על ידי דיבור עם השם או על ידי שתיקה. והשתיקה זה בבחינת שדוד המלך אמר על שמי בן גרה, השם אמר לו כלל. ברגע שהיה לו את הביזיון הזה, מיד הוא עלה את זה לקדוש ברוך הוא. על ידי השתיקה לביזיונות, האדם מאוד מתקן את זה, ורבנו אומר פה, רבנו אומר את זה פה ובתורה למד ג', אומר רבנו, שידע האדם, כל מה שמבזים אותו, וכל מה שמחרפים אותו, ואדם מרגיש שלא מתייחסים אליו לפי כבודו, באמת לאמיתה, זה קשה אומנם תמיד, לא תמיד קל להתחבר עם המקום הזה, אבל לדעת, באמת לאמיתה, כל זה בא בצד פגם החשמל. החומות סביבנו, בגלל התאוות, השיגונות, הקליפת נוגה לא מבוררת אצלנו עדיין, נפרץ החומה סביבנו, ולכן זה, לכן יש ביזיונות וחרפות. ברגע, ככל שאדם מתקן, ככל שאדם מתקן את זה, האדם יראה, אין שום חרפות, לא מחרפים אותו, לא מגדפים אותו, לא פוגעים בו, לא מעליבים אותו. השאלה, מה הכוונה? לא מחרפים אותו, הכוונה שלא יהיה אף אדם בעולם שידבר אליו לא יפה? לא, לא זאת הכוונה. יכול להיות שאדם ידבר אליו לא יפה, יכול להיות שאדם יחרף אותו, יגדף אותו, יקלל אותו. יכול להיות כזה מצב. אבל מי שהחשמל בנוי סביבו, בכלל לא ישמע את זה. בכלל יראה בכל דבר ודבר את האור האלוקי. הוא לא ייפגע משום דבר שבעולם. עצם העובדה שאנחנו עדיין נפגעים, וכולנו נפגעים עדיין, עדיין לא, עוד לא בנינו את כל החומות סביבנו כראוי, ברגע שאדם בונה את החומות סביבו, אדם לא ייפגע משום דבר שאומרים לו. לפעמים גם אפשר לראות את זה, לפעמים יש איזה לאדם קצת הערה של גדלות המוחין, הזמנית החומה בנויה. עכשיו מישהו בא ומבזה אותו, בזמן הזה שמבזים אותו מה אדם רואה? שם הוויה. הוא אומר, הוא דיבר איתי, אני רואה שמות הוויה פה, מסתובבים בחדר, שם אלוקים, שם אדנות, שם ההוויה, יורדים פה, הכל זה אלוקות. ואז אדם זוכר את כל התורות. אבל יכול להיות אחרי יומיים, כי החומה עוד לא בנויה בתמידות בשלמות, יכול להיות שאחרי יומיים הוא שומע בדיוק את אותו ביזיון, אותו מצב, אותו מצב, או בדיוק, העתק הדבק, בדיוק אותו מצב, שלשום הוא ראה אותיות של שמות קדושים מרחפות באוויר. היום קצת הסתלק ממנו הדעת, אין לו את החומה, האדם, איך שמתחילים לבזות אותו, האדם מוציא אקדח ויורה בשני. זה, כל זה, פתאום האדם שומע את כל החרפות, שומע את כל הביזיונות, נפגע ונעלם. אז אומר רבנו, שכפי שנבנה החומות האלה סביבנו, שנקרא חומות החשמל, ככה אומר רבנו, ככה האדם אסף אלוקים את חרפתי, אדם לא ישמע שום חרפות ושום ביזיונות בדבר הזה. אז נעשה סיכום מה שרבנו אמר עד כאן, עד המקום הזה, שלמעשה עבודתנו, בהסתכלות היותר פנימית שרבנו מלמד אותנו פה, עבודתנו זה לבנות חומה. החומה כמובן היא חומה רוחנית, והיא נקראת אור החשמל שמקיף את האדם. אם אדם זוכה, אז כל פעם הוא בונה עוד נדבך בחומת החשמל, ואם חלילה ההבנות, התאוות, השיגונות, מתגברות אצל האדם, מסתלק אור החשמל. ככל שמסתלק אור החשמל, אור החומה סביבנו, יותר חיצים זורקים על האדם. כל השגעונות שקורים היום בעולם, זה בגלל הפריצה של אור החשמל. לכן היום אנשים, כמו שסיפר לי ידיד שלי, פסיכיאטר בכיר, הוא אמר לי, 85% במדינת ישראל משתמשים היום בכל מיני תרופות הרגעה. טבעי, הומופתי, כימי, הכל, כמעט כולם לוקחים הרגעה. זה היום כבר לא משתמשים בסמים, היום זה כבר לא בשביל איזה חוויה, זה רק להירגע, רק להיכנס לאיזה בועה. למה? כל החיצים שזורקים היום, הם עושים טלטלות בנפש מאוד מאוד גדולות. צריך לדעת מה השורש האמיתי והרוחני של זה? פריצת החומה, פריצת אור החשמל. ואז מאחורי זה, כמו שאמרנו, יש את הקליפות הטמאות שמשם זורקים עלינו את החיצים. אנחנו צריכים לבנות את האור החשמל, ואמרנו זה בשלוש קומות, מחשבה, דיבור ומעשה. במחשבה, זה לקדש את המחשבה, זה מחשבות טובות, ובין היתר, נקודה מאוד חשובה במחשבות טובות, זה מחשבות של קו זכות, לבטל את המחשבות של ההקפדה. הדבר השני זה הדיבור, לתקן את הדיבור, שיהיה דיבור של קדושה, תורה, אמונה, והעיקר זה הדיבורים עם השם, זה התפילה, הבקשה מהקדוש ברוך הוא, והחלק המעשה זה הקדושה. זה שמירת עיניים, שמירת המעשה וכן הלאה. והמלחמה היום היא מאוד מאוד חזקה, כי החומות פרוצות.
אך אור החשמל מאוד פרוץ סביבנו, לכן זורקים בנו המון המון חצים מכל הכיוונים, מכל הבחינות, זורקים עלינו זה, אבל פה נזכור את הנקודה החשובה שרבנו מאוד מדגיש את זה פה, את הנקודה הזאת, ונעשה כמעט בכל התורות של רבנו דיבר על זה, לדעת את גודל הכוח שיש לנו, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את לשון הקודש שנברא העולם, לכן כשאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, על ידי הדיבור אנחנו בוראים עולמות, ואנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא רואים את הפעולה, מה שנעשה, אנחנו לא רואים את זה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה עדיין את הבחירה ואת העבודה, לכן אנחנו לא רואים את זה. אבל באמת, אם הקדוש ברוך הוא מראה לנו לשנייה אחת, מה נעשה עם דיבור, שאנחנו מדברים איתו, אם הקדוש ברוך הוא לא היינו מפסיקים לדבר איתו מרוב שמחה. כל היום רק היינו רוקדים ומדברים איתו. ברצים ישר לשדה, 6 שעות התבודדות, חוזרים לשתות כוס מים, עוד 4 שעות התבודדות. חוזרים לשתות איזה, אולי אוכלים איזה תפוח עץ, רק להחזיק את הנשמה בגוף, רצים לעוד כמה שעות. מרוב השמחה והחיות שהייתה לנו. אז הדיבור הוא מאוד מאוד פועל, זה בונה את החלק שנקרא מל. זה בחשמל, זה בונה את המל, והחש, זה השתיקה, זה שאדם מקבל באהבה את כל הביזיונות, את כל מה שקוראים לו, האדם מקבל את זה, הוא בונה את החשמל. עכשיו, ככל שנבנה החשמל, האדם נהיה יותר ויותר מיושב בדעתו. ואדם, לאט, לאט, לאט לאט, זה לוקח זמן, אבל האדם חוזר לשפיות. כל השגעונות שעוברים עלינו, זה בגלל שהחומות פרוצות. אז פעם אחת, מהאש מתלקחת, זורקים עלינו חץ. מה זה חץ מהאש מתלקחת? האדם קם בבוקר עם איזה תאווה משוגעת לגמרי, הוא כבר לא יודע מאיפה זה ירד לו בכלל, הדבר הזה. שביתי עוגת קצפת לנגדי תמיד, הוא לא רוצה להיפטר מזה, הוא לא יכול. זה חץ מהאש מתלקחת. אחרי זה, אחרי יומיים, הוא מקבל חץ מהענן גדול. ענן גדול זה בלבולים במחשבה. אדם מסתובב 48 שעות, הוא בכלל לא יודע, הוא לא מבין מה קרה למחשבה שלו. פעם הוא חושב ככה, פעם הוא חושב ככה. פעם הוא חושב לעלות, פעם הוא רוצה לרדת, פעם הוא רוצה לנסוע לתאילנד, פעם הוא רוצה להישאר בארץ. הוא לא יודע, זה הכל ענן גדול במחשבה של האדם. והחץ, החצים מהאש שערה, זה החוסר מנוחה נפשית. זה החצים מהקליפה השלישית שהיצר זורק עלינו, זה עושה את האדם לרוח שערה. כסירים עלי עשב, זה, האדם הוא כולו סוער, זה הכל שינדלדים, הם שגים את הבן אדם, הוא לא יודע בכלל כבר מה, איפה הוא ומי הוא ומה הוא רוצה מעצמו. כל זה חיצים. כדי להינצל מהחיצים האלה, אנחנו בונים את החומה. והחומה, כמו שאמרנו, זה החשמל. ככל שהחשמל נבנה סביבנו, זה נבנה סביבנו חומה, היא יוצרת את כל, יוצרת למעשה את כל החצים האלה. לכן, אדם שבונה את החשמל, איך הוא יכול לראות שנבנה סביבו אור החשמל? מה הגילוי? פתאום האדם מתחיל לקבל יישוב הדעת. פתאום האדם מתחיל להיות בשלוות הנפש. יורד עליו איזה שלווה, הוא מתחיל לחשוב קצת יותר בהיגיון, הוא מתחיל קצת להבין יותר דברים מכל מה שקורה לו. והיום כל השיגונות שקורים בעולם, זה הרבה חכמים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, מדענים, מנסים להבין, צריך להבין, זה הכל מאוד פשוט, פריצת החומה סביבנו משגעת את הבן אדם. כל השיגונות זה מפריצת החשמל, אין דבר אחר בזה, לא צריך לחפש שום דבר בדברים האלה, זה הכל בא מהמקום הזה. ואז כשאנחנו בונים את זה, האדם ירגיש לבד איך הוא משתנה, פתאום יש לו יותר שמחה, יש לו יותר מתינות, יש לו יותר יישוב הדעת, פתאום הוא פחות רוצה דברים משוגעים. זה, כל זה סימן לבניית, כל זה סימן לבניית החומה סביבו. ואז אומר רבנו, כשאדם בונה, ככל שאדם בונה את החומה, אז רבנו אומר, זה נקרא להעלות את הטוב שבתרגום, זה לתקן את אור החשמל, זה אותו עינוח, וזה להשלים את לשון הקודש. אומר רבנו, על ידי זה נתעוררים ונתגדלים הכוח של האותיות של לשון הקודש, שיש בכל דבר שבעולם. רבנו אומר שיש ניצוצות ואורות וכוח באותיות של לשון הקודש. וכל דבר שבעולם נברא מלשון הקודש. וכשאדם מתקן את אור החשמל, את החומה סביבו, ממילא זה נקרא שהוא מתקן גם את קליפת נוגה, הטוב והרע, הוא מקדש את זה, הוא הביא את זה לקראת הטוב, לצד הטוב, אז אומר רבנו כך, ועל ידי זה מתעוררים ומתגדלים כוח האותיות, מאירים האותיות של לשון הקודש. מה הכוונה? מה רבנו מתכוון?
באמת סביבנו יש אין סוף אור, אין סוף חוכמה, אין סוף קדושה, יש סביבנו. רק אנחנו לא זוכים לראות את זה. בגלל השלוש קליפות האלה שכל הזמן בלבלות אותנו, אנחנו לא זוכים לראות את זה. ככל שאנחנו בונים את החומה, את החשמל, מתקנים את קליפת הנוגה שבתוכנו, אז רבנו אומר, לא רק שעכשיו היצר הרע מתרחק ממך, אלא מתחיל להתגלות לאדם עצמו האור שיש באותיות הקודש. האדם יתחיל, בכל דבר ודבר שאדם מסתכל, הוא יראה את האלוקות. הוא יתחיל, תראה שמך, מעשה ידיך, האדם מסתכל על השמיים, רק ב-12 בלילה, ירים את העיניים למעלה, יש לו שעתיים התבודדות רק מגודל השמיים, מרוב התלהבות הלב. פתאום הוא ירגיש חיות ושמחה, מכל דבר אדם קבל חיות ושמחה אינסופית. הבן אומר, אין דבר שאין בו קדושה ואותיות הקודש. זה אור של האותיות. אדם יראה חפץ, חפץ, אדם יוכל להגיד תורה שלמה על חפצים, על חפצים בעולם הזה. כל דבר ודבר פתאום נראה כל כך הרבה חוכמה וקדושה שיש בכל דבר, שזה אין סוף תענוג יהיה לאדם מהדברים הכי פשוטים בעולם. לא בדברים גדולים, קודש שכן, האדם יתחיל ללמוד תורה, ואז יתחילו להעיר לו האורות והחוכמות וההשגות שיש בלימוד התורה, אז הוא יראה שבמשפט אחד, משפט אחד שיש בתורה, האדם יכול ללמוד את זה ולראות בזה אין סוף. כמו שהגאון מבין, אמר לקראת סוף ימיו, אם לא היה לי מצווה ללמוד את כל התורה, הייתי לומד בשנים האחרונות של חייו, הוא אמר, הייתי לומד רק מילה אחת של התורה, בראשית. רק את המילה בראשית הייתי לומד. במילה בראשית אפשר ללמוד את זה 1,000 שנה, את המילה בראשית. בית, ראשית, נחלק את זה לשתיים, ירא בושת, ירא שבת, יש בזה כל כך הרבה דברים רק ללמוד את זה במילה הזאת. כי כל העולם מלא חוכמה, כל העולם מלא אור, וכל העולם מלא קדושה. רק אומר רבנו, הקליפת נוגה שלא מבוררת, הטוב והרע לא מבורר, זה מסתיר את זה, אז אנחנו לא רואים את זה. אבל ככל שזוכים לתקן את החשמל ולתקן את הקליפת נוגה סביבנו, אומר רבנו, על ידי זה מתחילים להתנוצץ האותיות, אז אומר רבנו, ונתבטל כל המדורה של ה-70 שמשות מתבטלת. כל ה-3.5 מיליארד, הטמפרטורה של התאווה הידועה, של כל השיגונות של העולם הזה, מתחילות להתבטל. אז מה יקרה מזה? אז זה כנגד זה, מתחיל להעיר האש שכנגד האש של זה. מה זה האש שכנגד זה? זה האש שהייתה בהר סיני, וכל ההר, והר סיני כולו אשן, זה היה אש דקדושה, שהיום האש דקדושה, איך הוא מתגלה האש דקדושה, ואיפה הוא מתגלה? על ידי הצדיק. הצדיק מגלה לנו, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. זה הופך את כל האש של התאוות, של השיגונות, הכל מתהפך להיות לצד הקדושה. וכל זה בעצם מהעבודה של קליפת נוגה. לברר את הטוב מהרע, זאת אומרת להשתמש בדברים בעולם הזה, במחשבה, דיבור ומעשה, מה שדיברנו, להשתמש בזה לצד הטוב, ואז זה מבטל את כוחות, את הקליפות הטמעות סביבנו, ואז מתחיל להתנוצץ האותיות של לשון הקודש בכל דבר ודבר. יש סיפור מעניין שפעם רבנו דיבר, זה היה בליל שבת, לפני הקידוש, רבי נתן היה אצל רבנו, ורבנו דיבר, אמר שיחה, הוא עוד לא התחיל קידוש, רבנו עוד לא התחיל לעשות קידוש, רבנו דיבר איך שכל דבר ודבר זה אותיות, זה אורות רוחניים, רק בעיניים שלנו זה בסוף מתגשם לדבר גשמי, אבל באמת כל דבר ודבר זה רוחני, ורבנו אמר על זה שיחה שלמה, ואז רבנו אמר, בוא נבדוק את זה. עכשיו, היה חלות על השולחן, והיה כיסוי על החלות. אז זה כתוב בספר חיים מוהר"ן. אז רבנו לקח את הכיסוי והרים את זה. אומר רבי נתן, כל מה שראינו זה את האותיות, ח' למדי. מהירים שם האותיות רוחניות, ח' למדי, חלה. אנחנו רואים שם מהירים את זה. רבנו סגר את זה, אחר כך עשה קידוש ואכלו את החלות האלה. אז רבנו הראה להם איך אפשר לראות שכל דבר ודבר זה חיות ואור אלוקי. יהי רצון שנזכה לזה.